שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה. ההתכנסות היומית שלנו, לא יומית, סליחה, התכנסות של פעמיים בשבוע, כל שני וחמישי כאן בזום, התכנסות שהיא חיבור של מחאה ולמידה. כפי שבוודאי שמו לב מי שמגיע לכאן הרבה, הפגישות שלנו כאן נעות בין נושאים רבים, כשעזה ומלחמת ההשמדה במוקד, אבל מתוך ההבנה שההקשרים שבהם מתקיימת המלחמה וגם ההרס הם רחבים. גם גיאוגרפית וגם היסטורית וגם דיסציפלינרית. מתחת לכל, או מעל הכל בעצם, עומדת שאלת העתיד. ואכן, שוב ושוב אנחנו נדרשים לשאלת העתיד שלנו כאן, כולנו, בין הנהר לבין הים. איך ניתן לחשוב על שותפות בתנאים אסימטריים, אחרי ובתוך טבע, חורבן והשמדה? איך מתרגמים רצון וחזון של שותפות כזאתי לתוכנית עבודה? על כל אלה ישוחח איתנו היום פרופסור אסד גאנם, קולגו שלנו מבית הספר למדע המדינה באוניברסיטת חיפה, וחבר בפורום שמאל של האוניברסיטה, של המרצים באוניברסיטה. אסד עוסק ביחסי זהויות ובסכסוך, או כמו שהוא אומר, בבעיה הפלסטינית ובבעיה הישראלית. לאחרונה יצא גם ספרו על המלחמה המתמשכת. אסד, אנחנו מאוד מודים לך היום שבאת לכאן לדבר איתנו. כרגיל, אסד ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. הבמה שלך, אסד, תודה רבה שבאת. תודה לפורום שמאל, תודה איילת, תודה עידו. מה שאני אלך להעלות בדקות שניתנו לי זה מספר הרהורים שאני גם חושב עליהם, ואני יודע שחלק מהחברים פה חושבים עליהם. אני יודע שאני והרבה קולגות, גם ערבים וגם יהודים, תמיד חשבנו על צורך בחשיבה סדורה, איך ניתן בכל זאת לפתח מנגנונים של עבודה משותפת במציאות שהיא לא סימטרית, כמו שכולנו יודעים. ואני הולך להגיד שיש לי כמה הערות פתיחה. לדעתי אישית, אני חושב שבמשך תקופה מאז אוסלו, אולי בעקבות הכישלון של אוסלו, לאט לאט עלה משקלם הפוליטי של הערבים בישראל, והוא עלה בגלל שתי נסיבות. הגורם המשתנה הראשון זה ההשתלטות של הימין על הספירה הפוליטית, החברתית, התרבותית, העיתונות, המדיה בחברה הישראלית, ואנחנו יודעים גם שזה הגיע גם לאוניברסיטה שלנו, ולאט לאט הסתבר לחלקים רחבים בקרב הציבור היהודי, לפחות דיברו על זה, אולי לא עשו מספיק או לא עשינו מספיק, הוא שאמרו שבלי הכוח של הערבים, בלי הנוכחות של הערבים, בלי ביטוח יחסים של שותפות יהודית ערבית, לא ניתן לחזור לממדים נורמליים של בכל המדדים שמניתי אותם. ודבר שני שקרה הוא שלאט לאט, אולי זה הצד השני, שתכף אני גם אדבר עליו, גם הלאומיות הפלסטינית התמוטטה. ובעצם הפוליטיקה הפלסטינית לא מתפקדת, כפי שאנחנו רואים את זה. כתבתי על זה ספר ב-2009 שיצא באינדיאנה יוניברסיטי פרס, ולאט לאט הרבה פלסטינים תלו את יהבם או את תקוותם גם בפוליטיקה של הפלסטינים בישראל. זה לאט לאט הלך והבשיל, אבל זה נתקל בבעיה מבנית מרכזית אחת, היא שהפוליטיקה הערבית הייתה תמיד מוגבלת לתוך הקו הירוק. תמיד דיברנו על האזרחים הערבים, תמיד טרחנו להגיד האזרחים הערבים במדינת ישראל, בעוד היהודים, הכוונה היא ליהודים בכל מה שנקרא פלסטין המנדטורית, ארץ ישראל. שהערבים בישראל הם סגורים בתוך הקו הירוק, זאת קטגוריה נפרדת, בעוד היהודים הם הרבה מעבר לקו הירוק, ולכן יש פה אי-סימטריה מבנית בתוך המציאות הפוליטית חברתית, חוץ מאשר נקודות האי הסימטריה שכולם מדברים עליהם או כולם מכירים אותם. ואני חושב שיחידת הניתוח כאן היא מאוד חשובה. אני בעצמי לימדתי קורס שנקרא פלסטינים בישראל במשך 25 שנים אצלנו במדע המדינה, וביטלתי אותו כי חשבתי שהקטגוריה הזאת של פלסטינים בישראל, אני גם בעצמי התחלתי לערער עליה ולחשוב שצריך לעשות אחר. עכשיו כולנו גם מסכימים שעזה והמלחמה בעזה היא נקודת מפנה היסטורית מאוד חשובה, גם בינלאומית, גם אזורית, גם ישראלית, גם פלסטינית, גם אצל הערבים בישראל, גם במכלול היחסים. ולאט לאט הסתבר, לדעתי,
שיש מספר משתנים שכן מעלים את הצורך לחשיבה דו-לאומית, לחשיבה משותפת יהודית-ערבית בצורה סדורה. אנחנו בפורום כרמל אולי פעם גם נדבר על זה, יזמנו חשיבה כזאת, קיימנו מספר פגישות, ואני חושב שאנחנו אולי נעשה להבא, נמשיך בדיון הזה, ואולי נגיע לחלק איך להגיד, לבנות מחדש כמה מהנחות העבודה המרכזיות מחדש, לאור הנסיבות שקרו בעזה, בכל הצדדים. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לתיאור מה שקרה בעזה. אבל אחד הדברים המאוד מרכזיים הוא שהצטבר לכולנו שהספירה הבינלאומית עם הכוח הרב שלה היא לא כל כך אפקטיבית. היא לא יכולה לבוא ולעזור לנו, ואני מתכוון גם לערבים בישראל, אני גם בעצמי כמובן מדבר על נקודת מבט שלי גם כערבי וגם כפלסטיני, ואני חושב שהיה ברור לנו שגם העולם הערבי כמובן הוא במצב מאוד חלש ולא יכול ללחוץ על ישראל, גם הלאומית הפלסטינית, כבר דיברתי על זה, לא יכולה לעזור לערבים בישראל, ולאט לאט השתלט הימין על סדר היום גם במהלך המלחמה, דבר שחייב לדעתי נקיטת, איך להגיד, חשיבה אחרת מצידם של הערבים בישראל או של המנהיגות הערבית. וכל מי שיעקב אחרי ההתנהלות של המנהיגות הערבית במהלך המלחמה, היה הרבה ביקורת, כולל אותי עצמי, שאמרתי שאנחנו לא עושים מספיק למען עזה, לא עושים מספיק כאילו תמיכה הומניטרית לעזה, לא מספיק מפגינים, לא מספיק, אבל בסך הכל האבחון שלי למצב המנהיגות שהיא נקטה במקסימום זהירות, כי היה חשש מאוד גבוה מההשתלחות של הימין ומההשתלטות שלו על מדינת ישראל ומהאפשרויות הפעולה שלו לאור התרת הרסטונים, המגבלות בזמן המלחמה. אנחנו גם חווינו את זה באוניברסיטה, אבל היה במדינה, יש גורמים הרבה יותר כוחניים שהשתלטו על סדר היום או על מערכות הביטחון ובטחו באיומים כנגד הערבים בישראל. מה שקרה הוא שבניגוד לציפייה או להרבה אנשים שציפו שהציבור הפלסטיני ילך ויתרחק מהפוליטיקה היהודית הערבית, מה שקרה הוא שהשיח הערבי גם בצד המנהיגות וגם ברמת הציבור הלך דווקא יותר, איך להגיד, לכיוון היותר מצדד, בגישות יותר דו-לאומיות, יותר גישות של שיתוף יהודי ערבי. אפילו חלק מהפוליטיקאים הערבים נקטו משנה זהירות. כולנו, מי שהיה בהפגנה בתל אביב יכל לראות את זה, כשהנאומים כולם דיברו על הבעיה של על האלימות והפשיעה בחברה הערבית, אף אחד לא דיבר על המבנה של המדינה כגורם מרכזי, כאילו על המבנה איך להגיד, היהודי, של העליונות היהודית, של האפרטהייד או של המערכת השלטונית כמי שמקדמת הדרך המבנית של קידום ההזנחה של הציבור הערבי ותפיסת המדינה של האלימות ככלי של שליטה נגד הערבים בישראל. וכמובן היה הימנעות מדיבור על המסגרת הכללית של השליטה הישראלית בפלסטין המנדטורית, וכמובן כל מה שקורה בעזה ועל הג'נוסייד בעזה הייתה מאוד זהירות. עדיין אני חושב שההתקרבות היהודית הערבית והשיח היהודי ערבי שהלך אולי בפורומים מאוד מצומצמים, אבל עדיין יש לו, הוא הוכיח את עצמו, כמו שאמרתי, בהפגנה בתל אביב, ובהרבה מובנים הפוליטיקה הערבית הלכה לכיוון יותר, איך להגיד, לצדד בפוליטיקה יהודית ערבית ולקדם אותה. עדיין יש מספר דילמות מרכזיות שאני רוצה להעלות אותם כאן בקצרה, כמובן לאור מסגרת הזמן. הדבר הראשון, שהוא גם נכון לגבי תקופת המלחמה, גם לאחר המלחמה, וגם היה גם לפני תקופת המלחמה, זה הדילמה בין התארגנות לאומית. כששואלים אותי מה הפתרון, אחד הפתרונות לבעיית האלימות, אני אומר שצריך התארגנות לאומית של הציבור הערבי. התארגנות לאומית זה ברמת המבנה העל של הסוברה של הפוליטיקה הערבית, וגם ברמת היישובים הערבים. וזה כמובן נתפס בהרבה מובנים ובהרבה שנים כמשהו מתנגש עם שותפות יהודית ערבית. אני לא חושב שזה מתנגש, אבל בהרבה פורומים
ואופנים זה מקבל ביטוי כאילו זה עומד בהתנגשות. כולנו, אולי חלקנו, ראה את הדיון האחרון על הצורך במסגרת יהודית ערבית, הייתה מודעה בהארץ על הצורך במפלגה או בהתארגנות יהודית ערבית, וגם היו בינם כמובן דוקטור אריס סבאח חורי, חברתי היקרה, היא כתבה מאמר שזה לא הזמן להתארגנות יהודית ערבית במובן הזה השוויוני. יש התארגנויות ערביות שזה חד"ש ובל"ד, והיהודים יכולים להצטרף. אני לא מסכים לזה, אני רק אומר שהיה דיון שהוא קשור לעניין הזה של התארגנות לאומית לעומת הצורך כן. אנחנו כבר צריכים לעבור לשאלות. יש לי רק שלוש הערות אחרונות. אבל 3 בדקה. בדקה. נכון שיש התמתנות בפוליטיקה הערבית, ואחד העדויות לכך זה הנכונות להקים את הרשימה המשותפת בשותפות עם מנסור עבאס, אבל עדיין לא ברור האם יש לזה, ברור שאין לזה לגיטימציה, גם בחוגים של מה שנקרא השמאל הישראלי וכן הלאה, ולכן זה מעלה תהיות לגבי כל הצורך הזה במסגרת יהודית ערבית או בפוליטיקה יהודית ערבית, אם זה במסגרות משותפות או מסגרת אחת שמאגדת, או מסגרת משותפת או מסגרות נפרדות שמתאגדות ביחד. עדיין שמאל ברובו מאמין, כמו שאנחנו יודעים, בפתרון של הפרדה. אני אישית, ואני כתבתי על זה, אני חושב שגם אחרים אמרו את זה, אנחנו במציאות של מדינה אחת, שכנראה ההפרדה הרלוונטיות שלה מתבטלת או נחלשת. השאלה היא איך אנחנו יכולים בכל זאת להמשיך בפוליטיקה של פלסטינים נפרדת, לעומת המצב הפלסטיני הכללי מול היהודים, והדבר האחרון שאני רוצה להגיד אותו, זה אסטרטגית. איך הערבים יכולים לנהוג בפועל, על מנת באמת להביא למקסימום של, איך להגיד, כוח יהודי ערבי. וזה מאוד מאתגר את הפוליטיקה הערבית, כי זה מביא את הפוליטיקה הערבית למצב שבו היא בין היתר צריכה, איך להגיד, לוותר על חלק מעקרונות היסוד שבנו את הפוליטיקה הערבית עד כה, שזה מדבר על, אמרתי, התארגנות ערבית, אבל גם התנגדות לעליונות היהודית, ובכל זאת זה מאותגר על ידי מציאות, שבה גם הפוליטיקה הישראלית המסורתית היא ימין, וגם האלטרנטיבה היא ימין, או מעין ימין, וזה אומר שכל התארגנות יהודית ערבית, היא צריכה איכשהו לחשוב, איך בכל זאת למקסם את הכוח, בכדי להביא להשפעה, ולא רק לרטינה, או רק למחאה על גבולות הלגיטימיות, או אי הלגיטימיות. תודה רבה. תודה רבה, אסד, זה הרבה מאוד חומר למחשבה. אני רואה שכבר יש לנו שאלה מעידו. הוא אומר דברים מעניינים ומאתגרים. איך אתה מסביר את המגמה המסתמנת של דו-קיום בשיח הפלסטיני בישראל, במיוחד לאור העובדה שהמגמה הזו מקבלת כתף קרה בציבור היהודי בישראל? אני חושב שזה, את רוצה שאני אענה ישר? כן. אני חושב שזה המהות של מה שאמרתי עד כה. הפוליטיקה הערבית בישראל מחפשת, איך להגיד, אפיקי השפעה לאור המציאות שאין שותפים, וגם אין פוליטיקה פלסטינית אפקטיבית שנתנה לנו גב בשנות ה-70 וה-80, ואין פוליטיקה ערבית באזור, וברור שיש השתלטות של הימין על השיח, ויש סכנות, איך להגיד, של קיום של הערבים בישראל, לא רק של הפוליטיקה הערבית, שזה להוציא מחוץ לכנסת, או לא לאפשר לערבים או לחלקם לרוץ בבחירות, אלא יש איום ממשי, שאנחנו רואים את הצדדים שלו אולי בנגב. אנחנו לא יכולים כמעט לעשות שום דבר מול המגמות של מחיקת חלק מהיישובים הבדואים בנגב, של אזרחי מדינת ישראל, ואני לא מדבר על הגדה המערבית. ולכן הערבים בישראל, בפוליטיקה החדשה, או בפוליטיקה לאחר המלחמה, יש בכל זאת חשיבה איך ניתן לקדם השפעה של הציבור הערבי, ניצול המרכיב שנקרא האזרחות הישראלית, שמקבל ביטוי גם ביכולת להצביע, אבל גם לא רק להצביע. יש הרבה דברים שניתן לעשות וניתן לקדם אותם, יש הרבה דברים שדרך אגב שנעשים בפועל, ויש ויכוח לגבי עומדים ביחד ואיך ניתן להתחבר אליהם. כל המכלול הזה אומר שהפוליטיקה הערבית מתלבטת, היא באמת חושבת על הדרכים להשפיע תוך התחברות עם כמה שיותר יהודים. כמובן שאחד
דברים שאני לא הגעתי אליהם להגיד אותם, יש דילמה. האם אני כערבי צריך לדבר למרכז של השמאל הישראלי, נקרא לאנשי מפלגת הדמוקרטים, או לקבוצה שאני נפגש איתם כאן, פה, שזה אנשים שמסכימים איתי. האסטרטגיה שלי, ואני גם מקדם אותה דרך פורום כרמל, זה להביא את האנשים שאני מסכים אותם להסכמה יותר רחבה יהודית ערבית, ואולי אחר כך יחד נוכל לפרוץ למרכז של מה שנשאר מהשמאל הישראלי, ועל מנת להשפיע ואולי להשפיע על סדר היום להבא. אסעד, אתה אומר להשפיע כל הזמן, ואני מבינה, אבל אולי אתה יכול לחדד להשפיע על מה, או להשפיע איך? זאת אומרת, מה מהות ההשפעה הזאת שאתה מחפש, שמחפשים? תראי, זו שאלה מאוד גדולה, שצריכה סמינרים גדולים. אם אני אסעד גאנם, אני בנשיונליסט בעצמי, כאילו, באידיאולוגיה שלי, אני גם כתבתי על מדינה משותפת, דו-לאומית ודברים כאלה, וחושב שזה הדבר העל. אם את שואלת אותי אסטרטגית, לאן אנחנו צריכים לחתור? אנחנו צריכים לחתור למצב של קיום משותף פלסטיני-ישראלי, שבו הערבים ישראל צריכים לשחק תפקיד מרכזי, לא רק בקרב היהודים, אלא בקרב הפלסטינים יש לנו תפקיד מרכזי. לכן אנחנו מקימים בפורום כרמל מסלול לא רק יהודי ערבי בארץ לדיון, אנחנו עושים פלסטיני, עכשיו יתחיל אחרי רמדאן, לדיון על תפקידם של הערבים בישראל. לעולם לא היה. יש תפקיד לערבים בישראל? היה, אבל מעולם לא הייתה מחשבה סדורה. אז זה שאלה אסטרטגית. אבל אם שואלת אותי באופן טקטי על מה להשפיע, כן, ניתן להשפיע על המרכז הפוליטי בסוגיות אסטרטגיות, כמו מי ישלוט בישראל, זו סוגיה של, ואם הממשלה הבאה תמשיך או לא תמשיך, זה תלוי כמובן גם בהצבעת הערבים, לא רק הצבעת הערבים, שלא נגזים, גם בהצבעת הערבים. מה שואלת אותי על האלימות, האם יש תפקיד להתארגנות יהודית ערבית לפעולה משותפת מול גם באופן נקודתי, כמו שהציע פעם אריג', מול בתים של מאוימים בתוך כפר בדיר חנא, או להביא את הפוליטיקה הישראלית של מה שנקרא אלטרנטיבה לממשלת הימין הקיצוני, לחשיבה שצריך להכניס את השיח על איך מטפלים באלימות גם בחברה. אמרו לדבר עם מנהיג הדמוקרטים, או נדבר עם אנשים אחרים, מה שמו של אני שכחתי את הרמטכ"ל שעבר, שכחתי את השם שלו. איזנקוט. לדבר משהו על התפקיד של המדינה במאבקים. אבל זה, אני יכול לפרוט את זה ל1,100 דברים. זה יכול להיות מהשפעה על הקמת בתי ספר משותפים, או להפיץ את העניין הזה של בתי ספר משותפים, מה עד שהם באופן, אני שלחתי את הבנות שלי לבתי ספר, לא רק בגלל שזה יחסי יהודים ערבים, שזה בנשמת אפי, אבל זה גם עניין שאני חשבתי שזה בתי ספר יותר איכותיים. אז בואו נגיד שגם ברמה הזאת, שכונות משותפות, חיים משותפים, אני עכשיו לפני שעתיים שמעתי הרצאה של יוסף ג'בארין, המתכנן מהטכניון, שדיבר על שביישובים החדשים בישראל, הערים, כרמיאל, מעלות, נוף הגליל, יש 40% ערבים, שחלקם לא רשומים. זאת אומרת, יש פה התפתחות של כיוון שהערבים בישראל בהחלט יכולים להשפיע עליו, והערבים יהודים יכולים להשפיע עליו בכיוון של פתיחת המרחב. אני חושב שיש לנו תפקיד באוניברסיטה שלנו. האוניברסיטה שחיה באזור שבו 50% ערבים, 50% מהסטודנטים שלה ערבים, למרות שהנשיא שלנו מתעקש על 36%, אני בטוח שזה יותר, ואני אומר את זה באחריות, שייתן לי את המפתח, אני אלך לספור, אחד, אם זה כל כך חשוב. לא חשוב לי, אבל אם הוא יתעקש, נעשה את הספירה. והאוניברסיטה הזאת, יש לה 5-10% של עובדים מנהליים ערבים, זה יכול להיות? זה לא הגיוני. אז יש לנו תפקיד, גם כמובן דיברו הרבה, מדברים על הנכחת הערבית, אולי ללמד קורסים בערבית. התפקיד שלנו במובן הזה להביא את אוניברסיטת חיפה לנהוג הלכה למעשה לפי המציאות החברתית שלה, שזה אוניברסיטה דו-לאומית. אנחנו נלך לפגישה עם הנשיא, נעלה את הסוגיות האלה. אני לא נעלה את המושג דו-לאומיות, אולי הוא יזרוק אותנו מהבניין בכלל, אבל לפחות נעלה כמה סוגיות שיביאו אותה לחלחל, להביא את התודעה הזאת, שפה יש כמה מוסדות או ארגונים, או מדינה בכלל, שצריכה להתנהל אחרת, ולדעתי
במובן הזה יש לכל התארגנות יהודית ערבית תפקיד בכיוון הזה, אבל אז יש גם חשיבות לחשיבה סדורה. לכן אני מודה לכם, צריך לקיים חשיבה סדורה ולהביא את זה לכלל הבשלה. מה אנחנו מתכוונים בזה? השאלה שלך היא מאוד מאתגרת, יש לי רעיונות, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לקיים את זה בצורה יותר סדורה. כן, ואנחנו צריכים לסיים, אבל יש פה עוד שאלה אחת שעלתה קודם, אבל ממש כי כבר נגמר לנו הזמן. איזה סוג של שותפות או איזה סוג של שיח אתם יכולים או רוצים לקיים באמת עם הפלסטינים בגדה, בעזה אולי? אני ראיינתי לפני שבוע ל-48, זה של בל"ד, ואמרתי, תראו, צריך להיאבק באלימות, אבל לא צריך לשכוח את מבנה העל ששולט בכל הפלסטינים. מבנה העל ששולט זה העליונות היהודית. זה, את רוצה, חוק הלאום, אם את רוצה. הביטויים של חוק הלאום, שהם מקבלים גם ביטויים עכשיו בממשלה, כל החקיקה הזאת החדשה להשתלטות על האדמה הגדה המערבית. לדעתי, הדבר המרכזי שצריך לדון בו, איך לשמור על ייחודיות. אני לא אומר שחיפה זה כמו שכם, אני לא יכול להגיד את זה אובייקטיבית. אני חושב שיש הבדל משמעותי, אבל עדיין יש משהו משותף, שצריך להעלות אותו על בסיסים יותר ברורים, להיות ברור. יש מאבקים נפרדים ויש מאבקים משותפים, וזה נכון גם לחברים היהודים, יש לנו מאבקים משותפים ויש לנו מאבקים נפרדים. לפלסטינים בירושלים יש לי איתם מאבקים נפרדים, אבל יש לי ראייה אסטרטגית משותפת שמצביעה על הגורם המרכזי. אני כמובן, כאשר אני אומר הגורם המרכזי, אני מדבר על העליונות האפרטהייד היהודי, הישראלי, נקרא לזה, שזה לא היהודי, הישראלי. אבל בכל זאת, יש גם חשיבות לקיים מסגרת כזו, איך להגיד, שתנחה במציאות שהיא לא כל כך ברורה מצידי, ואמרתי שאני ביטלתי קורס שלי על הפלסטינים בישראל, כי אני לא ברור לי בכלל שהמסגרת הזאת של פלסטינים בישראל עדיין קיימת אנליטית, למרות שאני עדיין אולי כותב מאמר על הפלסטינים בישראל, אבל אני חושב שצריך תמיד לעגן את זה במשהו העל הזה שהוא שולט בכולנו, שולט גם ביהודים, לא רק בפלסטינים, אבל גם שולט בוודאי בפלסטינים, וצריך לא לוותר על הראייה האסטרטגית, למרות המאבקים הנקודתיים שלנו שקורים בכל מקום, כולל באוניברסיטת חיפה. אסעד, תודה רבה לך. זה היה מלא רעיונות, המון חומר למחשבה, ויותר חשוב מזה, חומר אולי לעשייה. אז אנחנו ניפגש בקרוב בכל מיני אופנים, אני מניחה. אני לא רציתי להטריח אתכם במספרים בזה, אני חושב שכולכם לא צריך לקרוא. אני אגיד את הדברים העקרוניים. יש כמה דברים, אבל יהיו הזדמנויות אחרות. תודה רבה. שבוע הבא, היום יום חמישי, אז אנחנו יוצאים לחופשת סוף שבוע. שבוע הבא תתארח כאן פרופסור חגית לרנאו מבית הספר לקרימינולוגיה באוניברסיטת חיפה, ורד ג'רייסי מסיכוי אופק. אז יהיה מעניין גם שבוע הבא, ונתראה פה בעיניים על עזה, שני וחמישי. להתראות.